משפחת אברמוב, ברשות המזמין, נתנאל, ברשותכם, בעזרת השם, כל הדברי תורה שנגיד פה, יהיו לעילוי נשמת הסבא, רומן בן, בן, בן דגוס ומנדה, למשפחת אברמוב, שנשמתו תהיה צורה בצרור החיים, אמן ואמן. קהל קדוש, קודם כל כמה כיף שהקהל הוא ביתי, ברוך השם, ככה אתה נמצא חלק מהמשפחה שלך, ברשות כל מי שאני כאן מכיר, בין אנשים מילדות, בין אנשים מהמשך, בין כאלה שאני מכיר אותם מהיום, כמה כיף לי לדרוש מולכם דרשה שהתייעצתי עם מי שהזמין אותי, עם הנכד, וקבענו ביחד את הנושא, אז ברשות האחים היקרים שלי, אדוארד שאני אוהב, סיומה, ועוד כאלה שפה הם חברי ילדות שלי. אני רוצה ככה להגיד משהו קטן לפני שאני אתחיל. היום שאלו אותי שאלה. שאלה שאני חושב שצריך לשמוע אותה, כי אולי גם אנחנו לפעמים שואלים את זה. ואת התשובה צריך לקחת איתנו לחיים. ומישהו היום שאל אותי, מה אני חושב? אתה יודע, הוא, אני לא יודע מי זה. אבל מה אני חושב? על זה שהיום בדור החדש כבר לא קוראים לילדים שנולדים בשם אבא. זו שאלה שהיום שאלו אותי. אנחנו גדלנו, אני גדלתי, בבית קפקזי עם כבוד, עם ערכים, עם מוסר, שאיך אומרים ברוסית, פניאתי, כן? יש עקרונות, יש, כן? יש מינימום קולטורה של בן אדם, תרבות, שפנשי פניאתי, זה יש כבוד לתת שם של אבא ואמא. זה לא משנה מה השם. זה הכבוד של ילד צריך להיות. ככה גדלנו. זה נכון, לא נכון, דיברנו על זה ביום חמישי אצלכם, סיומה. ובגלל שדיברנו על זה שם, כנראה מישהו הקליט את זה ופרסם את זה באיזה מקום, לא יודע מה, אני גם דיברתי בעוד מקום על זה, אז מישהו אמר לי, האם אני חושב שזה גם מדובר על הדור שלנו? ואני אומר, דווקא על הדור שלנו. למה דווקא על הדור שלנו? בדורות של פעם היה קל להיות אבא. היה קל להיות אבא ואמא, אמיתי. לא משנה איפה גדלנו, אם זה שם או כאן. בית היה עולה 40-50 אלף דולר, לקנות לילדים בית היה לא קשה, נכון? לגדל ילדים, עם כל הכבוד, לא היה כזה קשה. לא היה כאלה שריטות כמו היום. היום מה שיש בחוץ זה גועל נפש. זה לא הדור שלכם. זה אצלכם בדור שלכם. בחורה קודם כל הייתה מתחתנת, אחרי זה יודעת איך קוראים לבעל, אחרי זה גם מכירה אותו. היום היא קודם כל בהיריון, אחרי זה שואלת איך קוראים לך. כן, זה לא אותו דור השתבח שם הולד. זה דור אחר לגמרי. אז בדור שלכם היה הרבה יותר קל לגדל ילדים. איך אני תמיד אומר, אנחנו גדלנו ביוספטל, אולגה. 16 ילדים גדלו ב-70 מטר, בשני חדרי שינה. בנות חדר, בנים חדר, אף אחד לא מת מזה. וכולם היו מחוברים ביחד. היום לכל אחד יש חדר משלו, וכולם אויבים זה של זה. היום יותר קשה לגדל ילדים. פעם היה יותר קל. פעם היה פשוט. פעם לא היה את הסרטים האלה שיש היום. איזה סרט היה הכי יחסה? כולם יודעים. לימון, כן? לימונדה. וגם לעומת היום, נו, סרבנית עם הדור ההוא להיום, מומו, יודלה ובנסי, זה אדמורים צדיקים משתבח שהם הולד. זה לעומת מה שילדים רואים היום, בוא, אלה דיינים בבית הדין הרבני, לעומת זה, זה הבדל כזה גדול, השם ירחם. למה אני אומר? זה ששאל אותי, כנראה ראית, דיברתי על זה שבוע שעבר פעמיים, גם בנתניה פה אצל המשפחה היקרה והאחים שלי, וגם בעוד מקום לפני זה דיברתי, כנראה מישהו צילם, העלה את זה, ואז אמרו לי, אתה באמת חושב שבדור הזה צריך לקרוא בשמות של אבא ואמא? ואני אומר, איזה בושה. כאילו, כמה איבדנו את הבושה שדווקא בדור הזה, אם יש אבא שגידל אותך, שהדור הזה קשה, זה דור שהורים עוזבים ילדים. זה דור שהורים לא יודעים לחנך ילדים או לא רוצים לגדל ילדים. זה לא דור כמו של פעם, אבא אחד יכל לגדל 20 ילדים. היום אבא, זה לא אותו, כלום לא אותו דבר. בגלל שלא אותו דבר, אם היום יש אבא טוב ואמא טובה, זה מתנה. פעם כולם היו טובים, פעם היה קל. אם היום יש אבא טוב ואמא טובה, זה לא שאלה. זה הכבוד הכי גדול לילד. לקרוא לילדים שלו בשם ההורים שלו. אני לא חושב שיש כבוד יותר גדול מזה.
יש שני דברים שנולד לך ילד כבוד לעשות. אחד זה לקרוא לילד שלך בשם אבא שלך. ודבר שני זה לתת לאבא שלך לשבת סנדק. תסלחו לי, היום סנדק נותנים לרבנים. זה לא כבוד. זה חוצפה של ילדים. זה כפיות טובה של ילדים. היחיד שיכול לשבת סנדק כשנולד ילד זה רק אבא שלי. שום רב אי אפשר להשוות לאבא שלי. שום בן אדם עם כובע וז'קט לא יותר טוב מאבא שלי. למה? כי יש אחד שמוכן למות למעני, לחיות למעני, להזיע בשבילי, למות במקומי, זה רק אבא שלי. אף אחד לא. ואת זה לצערי בדור הזה היה חשוב לי להעביר את הנקודה. קצת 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 אנשים שכחו. היה לי מאוד נקודה מאוד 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 חשובה לגעת בה. אנשים שואלים שאלות, זה יפה ששואלים. אני גם רוצה לתת תשובה שהיא לא רק דעתי. הבן איש חי כותב שאין כבוד יותר גדול מזה לכבד את השם של אבא שלך, במיוחד שיש לך אבא ראוי. ויש פה אנשים, במיוחד בעדה שלנו, שהאבא הוא מאוד מאוד ראוי. זה כבוד גדול, גם שהאבא חי, לקרוא בשם של אבא. ההפך, אנשים מחפשים לתת כבוד להורים אחרי שהם מתים. צריך לתת כבוד להורים שהם חיים. מה זה שווה שילד נזכר, אוי, איזה אבא היה לי, ככו יתייצו מניה ברוך, הוא מספר לך 10 שעות סיפורים על אבא שלו. עזוב סיפורים על אבא שלך. מתי שאבא שלך היה חי? אתה חיבדת אותו? אתה הלכת אליו? אתה צלצלת אליו? אתה הלכת, נשקת לו ידיים? חיבקת אותו? או ששבועיים שלוש לא ראית אותו ואז נזכרת בו? סיפורים על אבא שלך, גם על אבא שלי יש 100 סיפורים ביום. סיפורים לא חיים איתם. איך אומרת הגמרא? מסיפורים לא בונים בניינים, אלא ממעשים. המעשה הכי יפה בעולם זה לעשות להם כבוד שהם כאן. לא לחכות שהם הולכים מכאן ואז להיזכר בהם שהם כבר לא כאן. וזה בדיוק גם מה שאמרתי לבוריס דנילו והאהוב שלי, שהיה גם ביום חמישי אצלנו ככה, הפתיע אותי חבר'ה שלנו שגדלנו ביחד, אכלנו ביחד, שתינו ביחד, אם היה צריך לתת למישהו בראש, גם נתנו ביחד, השתבח שם מולד, והשתבח שמך לעד. אני אומר לכם, חבר'ה, זה דבר שאולי המבוגרים פה מסכימים, יבינו, יגידו, צודק, הם קיימו את זה, אנחנו הצעירים שוכחים את זה. אנחנו הצעירים לצערי שוכחים את זה. ואני מבקש מכל אחד ואחד כאן, לא באתי לדבר על זה, יש לי נושא שהכנתי אותו, אבל אם אני כבר כאן מולכם, אני מבקש ממכם, אל תשכחו את הדבר הזה. אני אומר לכם את זה, זה המשך בעצם למה שדיברתי יום חמישי גם כאן בנתניה. יום אחד הם לא יהיו כאן. יום אחד על הטלפון לא יהיה א', ב', א'. יום אחד פאפה הזה לא יצלצל. יום אחד לא יהיה אבא שירים טלפון. תאמינו לי, למי שאין אבא יודע כמה הוא מתגעגע. גם אחרי 10 דקות שהוא כבר לא כאן. אבל לאלה שיש כאן אבא, בבקשה ממכם. בבקשה מכל אחד ממכם. במיוחד הצעירים שבינינו כאן. אני לא סתם באתי לפה להעביר את הזמן, בטח לא להזיע לחינם. אני מבקש מכם, יש לכם אבא? אל תחכו שהוא יתקשר, תתקשרו אליו. תרימו לו טלפון ותלכו אליו. תלכו לבקר אותו. תלכו לנשק לחבק אותו. יום אחד לא יהיה לאן ללכת, תאמינו לי. אולי יהיה חלקה של אבן של שיש. לא יהיה איפה ללכת. כל עוד יש ללכת לאן, לכו. תאמינו לי. יש לי עכשיו, אם כבר מדברים על זה, יש לי בחור מחול, לא משנה מאיפה, מארצות הברית. אומר לי, משלנו, אומר לי, קויה, קויה, איזה מטומטם אני. הוא אומר, עכשיו אני באתי לארץ, הוא אומר. הוא כבר חודש וחצי, חודשיים, בראש חודש הזה יהיה חודשיים. הוא חודשיים כאן, אומר. הוא אומר, כל היום אני כאן. מסתכל על הקירות, אני נכנס לחדר. אומר, אני נזכר באבא שלי, איזה ילדות, איזה... אמרתי לו, כמה שנים לא היית כאן? הוא אומר לי, 6 שנים לא ראיתי אותו. אני אומר, תראה מה זה. למה חיכינו? שהם ימותו כדי לבוא לקירות? למה לא מנצלים את זה שהם חיים פה? יום אחד הם לא יחיו כאן. אחרי שהם לא כאן, תעשה מה שאתה רוצה. כל עוד הם כאן, תהיה כאן איתם. אל תעזוב אותם. מה אנחנו? פעם מישהו מאיתנו, סליחה שאני נכנס לעומק של השיעור הזה, לא תכננתי אפילו. מישהו פעם זוכר, פעם חס ושלום אצלנו, ככו את הריביון, חס ושלום, זרקנו פעם אבא, אמא, סבא לבית אבות, תקוי היה אצלנו, בחיים לא, אף פעם לא,
טיפלנו בידיים שלנו, ההורים שלנו טיפלו בהורים שלהם. סבא שלי עד היום האחרון, אבא שלי טיפל בו. סבתא שלי עד היום האחרון טיפל בו, כל יום היה בא אליה. עבודה, נוסע, חוזר. היום אני רואה שלנו גם, אפילו מהעדה שלנו. הורים לבד בבית אבות. ארבעה, שלושה ימים, אף אחד לא בא לבקר. אף אחד לא בא לבדוק איך הם, מה הם. איזה בושה. אני אומר, אותנו לא זרקו לבית יתומים. בית יתומים אותנו לא זרקו. למה לזרוק אותם לבית אבות? כמו שלנו היה אותם, להם יש אותנו. אומרת הגמרא, תדע לך. אין הבדל בין הורים לילדים, בין תינוקות לזקנים. אין הבדל. יום אחד הילד הזה יהיה אבא, ואבא זה היה פעם אחד ילד. אין הבדל. ויום אחד התינוק הזה, שהוא היה תינוק, הוא יהיה זקן. וכמו שהתינוק מתנהג, ככה גם הזקן מתנהג. תינוק צריך טיטולים, גם זקן. תינוק צריך שיאכילו אותו, גם זקן. תינוק צריך שיוציאו אותו מדי פעם, גם זקן. סליחה שאני אומר את זה. אתה עובר פה ברחובות, אתה רואה... אתה משגיע אותי. אתה רואה מישהו עם הכלב שלו עובר, מטייל איתו 40 דקות, סיומה, 40 דקות מטייל עם הכלב שלו, ועוד אוסף לו את האיבואטה של הזה שלו, שעשה צרכים אוסף. ואיזה כבוד עושה לכלב שלו, מטייל איתו 5 פעמים ביום. ואני אומר, אבא שלך, פעם אחת בחמש ימים לא יצאת איתו. היום כלב יותר טוב מאבא. היום משקיעים בכלב, יותר משקיעים באבא. תאמין לי, איזה אבא אחד אמר לי, עדיף להיות כלב מאשר אבא. לכלב מתייחסים יותר. כואב. למה? אנחנו כאן יושבים. ברוך השם יש לנו ילדים. ברוך השם יש לנו הורים, למי שכאן הורים חיים. זה לא חוכמה לכבד מרחוק, זה לא חוכמה לכבד מדי פעם. זה חוכמה להיות כל פעם מחדש שם. יום אחד הם לא יהיו כאן. יום אחד לא יהיו כאן. וזה נקודה שאני ממש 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 מבקש מכל מי שפה יושב ויש לו אבא ואמא. בבקשה ממכם, אל תבזבזו את הרגע הזה. אל תאבדו את הרגע הזה. אל תאבדו רגע אחד שהם חיים. תאמינו לי. כל יום זה מתנה, החיים האלה קצרים. אתה שומע, אדוארד, בגיל 57 דום לב, 62 דום לב, 65 אירוע מוחי, 67 הלך ככה. אתה שומע כל היום צעירים, בחורים, כמו סימצ'קי, כמו גרעינים, עפים ברוח. אתה יודע מתי יבוא יום של אבא ואמא? אתה לא יודע. מי הבטיח לך היום בני 60, 62, 63? מי נתן לך גרנטי כמה זמן נשאר להם? מי נתן לך ביטוח שיש להם עוד עד 120 שנה? נכון, אתה כל שנה אומר דוסטו דוואצית, נכון. מי אמר לך שהם יגיעו לבוסימיס? אז אדם חכם עושה חשבון, ההורים שלי בני 60, 62, 65, 70, בממוצע של מה שהולכים היום, זה ימי שנותינו כתוב בתהילים 70 שנה, אם בגבורות 80 שנה. כמה נשאר 10 שנים? מה זה 10 שנים? 10 שנים זה 120 חודשים. היום בן אדם עושה שבת, לא נגמר השבת, פתאום הוא מסתכל על ה... עוד פעם שבת. לא, היום כיפור, עוד מעט ראש השנה, כיפור. מתי היה כיפור? לפני כמעט שנה. איך אתה מרגיש? כאילו לפני שבועיים. הזמן היום עובר ככה. אז כמה זמן נשאר להורים שלנו? 10, 20, 30 שנה? כמה זה? זה 12 חודשים בשנה, הזמן עובר מהר. תעשו להם כבוד לזוג הזה. תכבדו את הזוג הזה. אבא שלך מתקשר אליך, אומר לך, הבן שלי, ראיתי איזה משהו, כמה עולה? אל תגיד כמה זה עולה. אל תהיה חצוף, תגיד לו, זה עולה 700, 800. תקנה לו כמה שזה עולה. אני תמיד אומר את זה גם לבחורים שאני בא לשיעורים שלהם לכיבוד הורים, פשוט המזמין ביקש שאני אגע בנקודה, לא תכננתי את זה. ואני רוצה לכבד את מי שהזמין אותי. אני תמיד אומר את זה שאנחנו היינו ילדים, עד היום אני חושב, גם אפילו מבוגרים. אם אנחנו נבקש מאבא שלנו נעליים, ראית פעם ילד מבקש מאבא נעליים, הוא אומר לו לא? יש, אין, הוא קונה, הוא קונה לו. הוא לא אומר לבן שלו 720, 630, הוא לא אומר לו סכום, הוא קונה. אז עד שאבא שלך, אתה גילית שהוא רוצה משהו, או שהוא שאל אותך כמה עולה משהו, אל תגיד לו כמה זה עולה.
תהיה לטוב, תקנה לו. אתה עושה על האש בבית? אשריך. קודם כל תזמין את אבא שלך. אתה יודע למה? כי כשאבא שלך הביא לאכול הביתה, הוא קודם כל הביא לך. היום בן אדם הולך למסעדה, מזמין את כל החברים שלו. אלה שמחר יוצאים על שינים עליו. אלה שמחר נכנסים עד מדינה עליו. אצל הבוחרים יש מנתי, אבל אנחנו מכירים הרבה גם מנתי, שברוך השם, כן, שאכלו כבר הרבה אנשים טובים בדרך. אבל מנתי אחד לא יהיה אף פעם את הנשי עתץ. עתץ ניק אגדה, בחיים לא, ימחור את הבן שלו. חבר ימחור אותך, שותף ימחור אותך. לצערי, ונשי פקלניה בדור שלנו, גם ברטיק, ברטן, ברטוחה ימחור אותך. אבל יש ברטוחה אחד שלא ימחור אותך, זה אבא שלך. זה בחיים, הוא ימחור את עצמו לא אותך. הוא ייכנס לכלא במקומך, תשב בחוץ. אף חבר לא יעשה את זה. אז זה בנקודה שככה נתנאל האהוב שלי ביקש שאני אגע בה, ואני מכבד ודיברתי עליה, ואני רוצה לעבור רגע מהכיבוד הורים לנקודה אחרת שאותה הכנתי והיא חשובה לי. קהל קדוש, אני רוצה לגעת בנקודה הזאת, זו נקודה מאוד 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 חשובה לי. זו נקודה שלפחות תכננתי לבוא בשבילה לכאן היום. זה נושא שאני מאוד מאוד חושב שהוא חשוב ביותר לדור שלנו, במיוחד שהאבות שלנו, המבוגרים כאן, יושבים כאן מולנו. וזה דבר אחד, תקנו הרבה מוסר. מה שהם יודעים, אנחנו צריכים ללמוד. מה שאצלהם זורם בדם, אנחנו לצערי צריכים להזריק לדם. הם לא צריכים ללמוד, הם מקיימים, אנחנו צריכים ללמוד. זה ההפרשים של הדור שלנו. הם עם כיפה, בלי כיפה, הם קודם כל בן אדם. אנחנו בשביל להיות בן אדם, כיפה לא תעזור. צריך ללמוד להיות אדם. והנקודה הזאת מאוד מאוד חשובה, למה? היום לצערי, ואני אומר את זה בצער גדול, אדוארד, הרבה אנשים אומרים, אבל זה האמת שלי. אני אומר את האמת. אומר דוד המלך, עליו השלום בתהילים, בפרק תדוו, דובר אמת בלבבו. אומר דוד המלך, לא כל אמת אומרים אותה בפה. יש אמת, שים את זה בלב שלך, תשתוק, אל תוציא. למה? כי אם תוציא החוצה מהלב, אתה יכול לגמור מישהו. ולגמור מישהו, למרות שאמרת את האמת ולא שיקרת, אין לך חלק לעולם הבא, אין לך חלק באלוקי ישראל. ואני אתן לכם דוגמה הכי יפה, הכי קלאסית בעולם. יש לי סיטואציה כזאת. ישב בשולחן, לא משנה מי, אני דווקא, אני חושב שאתם מכירים, אבל גם אם אתם יודעים על מי, בלי שמות. זה היה לפני הרבה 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 שנים במוסקבה. אני הייתי בסיפור הזה לפני אולי 10-11 שנה, אני לא זוכר בדיוק כמה. ישבו אנשים, נכנס מישהו למסעדת מסעדה במוסקבה. נכנס לשם מישהו, תקשיב אדוארד. קם בן אדם אחד ואמר, מה שאמר לזה שנכנס ואמר לו, אם הוא יושב פה אני לא יושב פה, והוא קם. תכף אני אגיד לכם גם איך זה נגמר, אבל אני שואל אותי שאלה, האם זה נכון? האם זה נכון? עכשיו זה לא משנה זה שנכנס מי הוא. לבייש בן אדם? אין שום מקום בתורה שכתוב שמותר. בשום מקום בתורה לא כתוב מותר. לא מתאים לך לשבת? דובר אמת בלבבו, תהיה חכם. ישבת, הוא נכנס? אתה גבר, אתה מכבד. קודם כל, כבד. עברו כמה דקות, אתה יודע, זה לא מתאים. אויב שלך, שונא אותך,
עשה לך קטע, הסתכל על אשתי, אני לא יודע מה הסיפור שלך. תקום להתראות לכולם, צא. למה? יש דבר שנקרא דובר אמת בלבבו. זה האמת שלך, זה העקרונות שלך, אבל יש דברים שלא עושים. אל תבייש על האמת שלך. אל תגרום לבן אדם לרצות למות בגלל שאתה איש אמת. הגמרא הזאת למדת לנו בגיטין, על הקמצא ובר קמצא, חרוב ירושלים. עכשיו, זה שקם במוסקבה, הוא היה צודק, לא מגיע לו כבוד לזה שנכנס. אבל זה שנכנס כל כך נפגע, כל כך נפגע, לקח את הסכין שהייתה על השולחן, יצאו לחנייה ושחט אותו. נתן לו הרבה דקירות. שאלו אותי, האם זה צודק? אמרתי לו, איך זה יכול להיות צודק? לא צודק הדקירות, אבל גם לא צודק לקום בבן אדם בשולחן. זה כמו שיש חמה, נכנסת הביתה לבן שלה. לא מסודר הבית, נכון, את ברוך השם נקייה, את ברוך השם אצלך בבית, בידיים שלך ריח של כלור ואקונומיקה, ברוך השם. השכלה שלך לא כזאת. יש דרך. תבואי לכלה שלך לבד בארבע עיניים. סיומה, תגידי לאהובה שלי, מאיה דוצ'ינקה, אהובה שלי, צריכה עזרה, אני אעזור לך. בצורה יפה, באים חמות הביתה, אומרות, מה זה? אומרת לבעל, שתו אתה, את כודה ענה פושלה את הגרזנולה. מאיפה באה המלוכלכת הגרזנולה הזאת? אומניה תקיב, יש לי דום הניבולה. אך, תתקע, יא סבאצ'קה, אותי בניבולה, דה. תגיד, אז זה נורמלי? היא אומרת, אני יושב איתה בשולחן אצלי במשרד, אני אומר לה, תגיד לי, תהי נורמלית של אביה, כי זביני. את בן אדם נורמלי? אמרתי, אשתו, יא, מה, אני שיקרתי? יא, זה פראבדו וליצור אסקזר, איי. דה, אבל תהי יוסר צרסבירה. אמרת את האמת בפנים, סיומה, אבל שברת את הלב. עשית מן הילדה מסריחה. יש לה אמא שנפגעת, יש לה אבא שבא לו להרוג אותך. יש לה בעל עכשיו שמסוכסך איתה. מי צריך את האמת שלך? יש לכם אמת? תאמינו לי, לפעמים האמת שלכם זה לא אמת. וגם אם האמת שלכם, 100% עם חותמת אמת, לא כל אמת אומרים אותה. לא כל אמת אומרים את זה. יש לך ילד קצת לא חכם? תגיד לי, מה, אתה יותר טיפש ממנו שאתה אומר לו שהוא טיפש? אבא אומר לבן שלו טיפש? הוא אומר לך, אבל הרב, הוא באמת, הוא נבוא גרם מזגיין. אמרתי לו, וזה שאתה אומר לו שהוא נבוא גרם מזגיין, יש, הוא טיפה גם את הגרם הזה נהייתו. זה אומר דוד המלך, דובר אמת בלבבו. אתה לפעמים רוצה להגיד משהו. יושב לידך עכשיו בעסקה. אתה יודע שהוא נוכל, סיומה. אתה יודע שזה 100% נוכל. מה תגיד לו, אתה נוכל? למה לפגוע בו? מה תגיד לו, אני שמעתי סיפורים עליך, צא מהמשרד? למה אתה עושה את זה? זה יביא רק רע. טוב זה לא יביא. מה אתה יכול להגיד לו? אחי, האמת, העסקה הזאת שמורה למישהו אחר. מצטער. אני אגיד אחרת. איך תגיד כפר עליך? אני אפשר סתר לי אחד את הכסף. טוב, כפר, אתה... אתה צריך לכתוב ספר משתכם משלך, אז יום. זה נקודה שמאוד רציתי לגעת בה, במיוחד אצלנו, בעדה שלנו. יש הרבה פעמים, אני אומר את האמת, יאלו בלוב ליצור, יאלו בלוב ליצור. כן, אבל כתוב, המלבין פני ליצור, המלבין פני חברו, ברבים. עדיף לו היה לזרוק את עצמו לכבשן האש. תדליק מדורה, אש בוערת, כמו בלג בעומר, הכי גדולה שיש. וזרוק את עצמך לאש, אבל אל תעשה בן אדם לבן אדם בושה בפנים. אל תעשה את זה. לכן, מאוד חשוב במיוחד אצלנו, אנחנו הדוגרים, אנשים של אמת, אנשים של אמת בפנים, אנחנו אוהבים להגיד ככה, אנחנו דוך, אבל גם לדוך הזה יש קקאית הקרסני, הליניה, אל תעבור את הקו, אל תפגע באנשים. אתה רוצה, אתה יודע את האמת? סופר. שים בלב שלך את האמת. לכן נאמר, דובר אמת בלבבו. דבר נוסף שאני רוצה לגעת פה ומאוד מאוד מאוד חשוב לי. ברוך השם, ברוך השם, ברוך השם. אנחנו כולנו פה, ברוך השם, יושבים, שומעים. אני מאמין שכל מי שכאן שומע אותי.
אני יודע שלחלקכם הגדול זה נראה מובן מאליו. וואלה, סיומה, קמים בבוקר, אדוארד, פותחים עיניים, קמים מהמיטה, מצחצחים שיניים, חלק מתקלחים, חלק לא, מתלבשים, מניעים אוטו, יוצאים, הולכים, מזיזים ידיים. אני רוצה להגיד לכם משהו. אומר דוד המלך עליו השלום, אחד המכות הכי גדולות של האדם, זה שהוא חושב שהוא בריא, זה מובן מאליו. בריאות זה לא מובן מאליו. בריאות זה מתנה שנייה שנייה, יום יום, רגע רגע. אם בן אדם לא אומר תודה כל יום על הבריאות, אומר הקדוש ברוך הוא, לא מצאתי מנוול ממנו. נכון שיש חתולה על הרצפה שחוטה שדרסו אותה? זה נבלה. אומר הקדוש ברוך הוא, מי שקם בבוקר ולא אומר לי תודה, או שלא מבין איזה מתנה זה לקום בריא, הוא כמו החתולה על הרצפה, הוא נבלה, הוא מנוול. למה? הוא חושב שלקום בבוקר בריא זה מובן מאליו. לפני כמה שנים טסתי אז היה טרנס אירו, בהתחלה, נגמר, אני בדיוק, והם היו נוחתים בבונוקובו, אני חושב, נכון? דמודדוב זה אירופלוט, אלאל זה דמודדוב, נכון? ובבונוקובו היה נוחת טרנס אירו, ובבונוקובו היה טיסות למינרל וודה, לפטגורסק, מינרל, כן, פטגורסק. אצלו היית שם. נכון, שם הייתי, ראיתי אותו כמה פעמים שם, אצל זכריה. וכמה זמן אתה היית פטגורסק? כמה זמן לא היית? 5 שנים. לפני 4 שנים, שמעת מה היה אצל מישהו שם? לפני 4 שנים בפטגורסק, בזמן של הקורונה, לא יודע אם שמעתם, ילד נכנס מתחת לכיור של הבית במטבח, שם את היד שלו, היה קופסה פתוחה של חומר, שם את היד בפנים, החומר שרף לו, הוא מאינסטינקט ששרף לו, הוא שם בעין. עין ימין שלו נשרפה עין. 800,000 דולר. פרופסור בכיר אמר, ניתוח כזה 800,000 דולר, צריך להביא איזה תרומה של קרדודיה, לא הבנתי שם, 800,000 דולר להחזיר עין אחת. אנחנו כל בוקר השם מחזיר לנו את העיניים. מישהו פה פעם אמר תודה רבה? אנשים חושבים שללכת זה מובן מאליו. ללכת זה מתנה. לפתוח את העיניים זה מתנה. לאכול, כשהכל יוצא מהגוף בלי כאבים, זה מתנה. יש בחדרה אצלנו ילד שעכשיו נפטר, ילד צעיר בן 14 6 שנים, 6 שנים היה עושה דיאליזה בתל השומר. אתם יודעים מה הוא ביקש מאבא שלו? אבא, הלוואי שיום אחד אני אוכל ללכת לשירותים להוריד מים. היום בן אדם נכנס לשירותים, מוריד מים, הוא חושב כל העולם חייב לו, זה באלן אלן, זה הכל מובן. היום להוריד מים בשירותים אחרי שיצאת מהשירותים בלי כאבים והיית בשירותים, זה לא מובן מאליו. כמה צריך להגיד תודה בדור הזה על מה שיש לנו? יש לכם ילדים, קיבלתם ילדים, תגיד תודה רבה. התחתנתם, אתם מתחתנים? אבא, ספסי בבוגו, תודה רבה. להגיד ספסי בבוגו זה לא עולה כסף, זה המתנה הכי גדולה של האדם, להגיד תודה רבה להשם. היום בן אדם מתחתן, אדוארד, ברוך השם, הוא מתחתן, יש לו, נכון? אבא עוזר, אמא עוזרת. אולי אתה מכיר, אולי לא, יש בחורה בחריש. מתחתנת, אין לה שקל לקנות שמלה לחתונה. בוכה לי בטלפון, אומרת לי, הרב, אני הולכת להיכנס לברטה. זה 10 קילומטר מג'נין. אולי שם נמצא שמלה ב-800-900 שקל, אני אשים. אין שקל אחד לחתונה. ואני אומר, חיתנו ילדים, אני חיתנתי את 2 הילדים שלי. ברוך השם, עם כל הקושי, ברוך השם, חיתנו אותם.
את הבת הגדולה שלי סופיה, את הבן שלי ליאור. חיתנתי שני ילדים שלי. השם נתן, ברוך השם. היום לחתן ילד זה לא קל. היום ללכת לקנות לילד מכנס, חולצה, חליפה, 2,000-3,000, לא יודע, לא קל. אתה, יש לך? תגיד תודה. יש כאלה שאין להם. אתה בא הביתה, יש לך, תגיד תודה. אתם יודעים מה קרה לנו היום? אין לנו תודה על כלום. על שום דבר אין תודה. אישה לא משנה מה יש לה, כל הזמן מתלוננת. כל הזמן מרגישה שאין לה. כל הזמן מרגישה לא מספיק לה. זה אישה הכי מסכנה בעולם. למה? אין לה תודה בפה. תסתכלו, אתם רואים את זה? זה חצי כוס. זה חצי כוס מלאה, היא לא מלאה, אבל היא חצי מהמלא. אותיות חכם, זה חצי כוס מלאה. אתה יודע מי זה חכם? הוא מסתכל רק מה שיש לי. למה? הוא אומר, זה מה שיש לי? אני אהנה ממה שיש לי. יש לי, תודה. אני אהנה מזה, למה? מה שאין לי, אין לי, אני לא אהנה. אז למה להסתכל על מה שאין לי? למה לעשות כאבים על מה שאין לי? אין לי, לא צריך, יש לי, אני מאייש יהנה. אבל טיפש מי הוא? מסתכל על החצי כוס הריקה. אומר הקדוש ברוך הוא, תראה איזה טיפש אתה. למה? כי חצי היה לך. לא הסתכלת על מה שהיה לך, הסתכלת על מה שאין לך. מה זה אומר? שממה שיש לך אתה לא תהנה. כי אתה לא הסתכלת על מה שיש. וממה שאין לך, אין לך, אתה לא תהנה. אתה כל החיים לא תהנה. למרות שהיה לך ממה. אתה טיפש. אתה תמיד מסתכל על מה לא בסדר. על מה לא טוב. תסתכל על מה טוב. תסתכל מה השם נתן לך. ותסלחו לי, אבל זה הפקלניה שלנו, נשי פקלניה. בפקלניה שלכם, בדור שלכם, כוסוק חלב, סול, 100 גרם וודקה של קגלוביץ' או של גולד, 12 שקל, אצל סיפרו או סעדיו, או תשבץ או תשחץ. 12 שקל, 100 גרם, יעני, בשפה שלנו אדוארד, אם זה 50 גרם, חצי שקל כוסית. לחם, מלח. אגורץ, פירס, משהו בקטנה. לא קיגלביץ'. אה? סטליצ'נה. סטליצ'נה. וואלה, הייתם שותים גם אתם נפט, השתבח שם מולד. אתם חצי מהדור שלכם בלי כבד. אתם צריכים השתלה של כבד אבז מבינכם, או אתם. סטליצ'נה, לחזק זה. אחר כך השתדרגו, הביאו וודקה בריליאנט עם הקוס. לא נשאר פה בריליאנט אחד מזה, לא משנה. דרך אגב, עדה קווקזית יקרה, אהובים שלי, דרך אגב, אני לא הכרתי את הסבא רומן, לא הכרתי. אבל אני מכיר את התורה, הזוהר כותב, אם אדם בא לנחם אבלים, מה אמור להיות בניחום אבלים? אבלות, נכון? מה עושים באבלות? דברי תורה, מצטערים, איזה אבא, איזה, נכון? בוכים, נכון? אומר, ואם מתוך האבלות, ומתוך המוסר והדברי תורה הייתה שם שמחה שלא נוהגים שמחה באבל. אסור להיות שמח בין האבלים והאבל בין השמחים. יעני, אתה עכשיו בא לאיזה חנוכת בית של מישהו ואתה יושב ככה חילד, כולך עצוב. האנשים חוגגים, בנו בית, מה אתה עצוב? אתה עצוב לך ביתה. אתה בא עכשיו לסוכת אבלים של מישהו מספר בדיחות. זה לא המקום. אומרת הגמרא, לא יהיה אבל אצל השמחים ולא יהיה שמח אצל האבלים. אבל אם מתוך דברי תורה ואבלות מצאנו את האבלים שמחים, שיש שמחה בסוכת אבלים, סימן, הרי הנשמה של האדם בשבוע הראשון כאן, איתנו. איפה שיושבים שבעה, איפה שנמצא האדם, עכשיו הוא פה איתנו, הנשמה נמצאת איתנו כאן. לכן עדיין גם אין מצבה, עד שיש גילוי מצבה, ולא ניכנס עכשיו, זה זוהר, ולא ניכנס, זה ראשית חוכמה ועוד ספרים, לא ניקח אתכם עמוק עמוק, עכשיו בין המצרים אסור לשחות בים עמוק, שלא נטבע. אבל תראו מה אומר. אומר, אם בתוך האבלות נוצר שם שמחה, פתאום היה איזה מילה וכולם פה עם חיוך, כמו שהיה מקודם, סימן שהנשמה של הנפטר כאן, והנשמה מעידה, השמחה מעידה שהנשמה של הנפטר הייתה משמחת ושמחה בחייה. אני לא מכיר את האבא, את הסבא, אני לא מכיר,
אבל מרוע, הצחוק שיש פה, החיוך שיש פה, השמחה שיש פה בדברי תורה, מידע שהנפטר היה רגיל לשמח, והיה אדם שמח בחיים. השם ידיד, ככה כתוב, ככה כתוב. לפעמים אתה בא לסוכת אבלים, אתה נכנס, 5 דקות הולך. אתה נכנס, אתה נהיה עצוב, אתה הולך, אתה לא מרגיש כלום. אבל יש סוכות אבלים שנכנס, אתה פוגש את הילדים, מדבר איתם, עושה שיעור תורה, פתאום אתה מרגיש, איך אומרים, אתה לא אמור להרגיש פה ויסיון, ככל, עולה לך. פתאום אתה מרגיש פה, וואלה, הנשמה שלי, טוב לי פה, שמח לי פה. למה הנשמה של הנפטר הייתה כזו? היה שמח לידו, היה שמח בו. ככה אומר הזוהר הקדוש. כן? אז שאמרתי מקודם חכם, זה כזה היה אבא. הוא תמיד הסתכל רק על טוב, מה יש, לא מה אין. אני שמח. רגע לפני שאני מסיים, להזיע ונכנס לאוטו. אז דיברנו קצת על כיבוד הורים. דיברנו קצת ככה ביחד על העניין של לראות בטוב, להגיד תודה לקדוש ברוך הוא. דיברנו על מה עוד? נו? לא, היה עוד נושא, אדוארד. יפה מאוד, על הכבוד של ההורים לתת לכבוד, להורים כבוד שהם חיים. דיברנו על מה עוד? נו? הייתם איתי או שלא? על שמות של ההורים. נכון, על מה עוד? שמות זוכרים פה, אדוארד. על נשים. על שלא רואים טוב, מתלוננים. שלא מובן מאליו. שלא מובן מאליו. נכון, שלא מובן מאליו. שצריך להודות לקדוש ברוך הוא. ואני... נכון, אהוב שלי, נכון. מילה ראשונה של יהודי, מילה ראשונה של יהודי שהוא מתעורר בבוקר, זה תודה. מודה אני. אבל רגע לפני שאני רוצה, משהו אחד אחרון, אחרון, אחרון חביב, ובזה אני, בעזרת השם, מסיים. משהו אחד קטן. בעזרת השם, בעזרת השם, כשכולנו נצא מכאן, וכל אחד ילך לחיים שלו, דבר אחד שימו בלב שלכם, שיום אחד עלינו כולם ישבו. גם היום שלנו יגיע שישבו עלינו. תזכרו את זה. דע מאין באת ולאן אתה הולך ולפני מי אתה עתיד לתת דין וחשבון. באנו מאבא ואמא, מהטיפה. לאן הולכים? לאיפה שקברתם את אבא בסוף, בית העלמין. זה הבית הקבוע. ומשם לאן הולכים? לתת מול הקדוש ברוך הוא דין וחשבון. זה אומר שיום אחד נעמוד מול אלוקים, וכולם ישבו עלינו. כולם ישבו עלינו. דבר אחד תזכרו. בחיים, אבל בחיים, לא יזכירו לכם את מה שלא מזכירים לאבא שלכם. ואתה יודע מה לא מזכירים לאבא שלך? לא מזכירים לו פה איזה אוטו שיקרני היה לו. וככוי מייבחי למרצדס הוא ניבו בורה, לא מזכירים. גם ככוי דום הוא ניבו בורה, לא מזכירים. גם לא מזכירים שהוא היה אוכל כל היום שישליקו. גם את זה לא מזכירים. וגם לא מזכירים שאתה ניבו טופלי בלי טול כדול שגרנה. גם את זה לא מזכירים. אתה יודע מה מזכירים לאבא, וזה יזכירו עלינו? לא מה הוא השיג, לא מה הוא קנה, מה הוא נתן לאחרים. את זה לא שוכחים. הגמרא אומרת, אומר קהלת, טוב שם? משם אין טוב. ויום המוות? מיום היוולדו. אתה יודע מה יזכירו לך? שעזרת לילד לבר מצווה שלא היה לו תפילין. שעזרת לאחיך לקנות בית. שעזרת למישהו לקנות אוטו. שעזרת לילד לחתן קלה, שלא להם טופלי לחתונה, את זה לא ישכחו לך. אבל שקנית לעצמך, אפילו אתה תשכח. אף אחד לא יזכור. מתמטיקה של תורה זה לא מתמטיקה לא של סמסונג, לא של אייפון, גם לא של קאסיו.
מתמטיקה של תורה, פה יש לי צלחת. ובצלחת שלי יש, איזה מאכל קפקזי אני אוהב, פרשקי. ופה יש 20 פרשקי הכי טעים של אמא שלי. אני יצאתי עם הפרשקי אליי הביתה, מאבא שלי הביתה לבית שלי. ראתה אותי מסכנה, אני הבאת לה פרשקי אחד. אוח, איזה טעים, אומרת לי, תודה. באתי, הבאתי לחבר מסכן, לא טעם פרשקי אף פעם, היה רעב, אוח, איזה מוח, איזה תודה. אלמן, אלמנה, ענייה, עניים. היו לי 20 פרשקי. 8 נתתי. עניים, לא אכלו הרבה זמן, מסכנים. עם כמה חזרתי הביתה? יפה מאוד, סיומה. אדוארדוש, נכון? 12 זה החשבון של קאסיו, סמסונג, אייפון? החשבון של תורה זה לא כזה. הוא טיבה בור הדבצי, פרשקי, דה? תירס דר ווס עם פרשקי. 8 נתת? עם 8 נשארת. כי רק מה שנתת יזכרו לך, זה תמיד יישאר שלך. אבל מה שאכלת, גם אתה לא תזכור לעצמך. בחיים צריך לדעת. מפה יוצאים רק עם דבר אחד, ציום אהוב שלי. רק עם מה שנתנו. אני, מי שמכיר אותי, ברוך השם, הרבה שנים, יודע, בחיים שלי אין אצלי לא התרמות, לא הוראות קבע, לא דמי כניסה, לא, אין אצלי, תורה זה לא ביזנס. הדבר היחיד שברוך השם, בזכות מזמיני השיעורים, אני משלם צלם, דלק, כביש 6, אורחים, זה עובר עריכה מקצועית. חוץ מזה, יש לנו כבוד קפקזי שלנו. אנחנו לא נוגעים במה שלא שלנו, ברוך השם. ברוך השם. ואני רוצה להגיד לכם, הדבר היחיד שאני אי פעם מרשיתי לעצמי ומרשה לעצמי, זה תמיד לעזור למישהו אחר. לעצמי אני אומר, אלוהים יעזור לי. יש לי אבא ואמא, יש אנשים טובים סביבי. תמיד תדעו את זה. תמיד תזכרו את זה. ועם זה תלכו מכאן. תמיד לעזור לאחרים. תמיד לתת למי שאין, להשלים. כי רק את זה ניקח מכאן. ותזכרו דבר אחד. מי שיש לו אבא ואמא, זכה. היה אבא אחד גידל את כל הילדים שלו. נתן להם הכל מהכל. בית, אוטו, הכל. הוא היה פרסטויט של אביק, פשוט. היה נוסע באבטובוסי. כשהילדים גדלו, נסו, היו... הוא המשיך באבטובוסי. ויום אחד יבוא ססד אומר לו, היי, דדה, תגיד לי שאלה. אל תיפגע. בסדר, אומר לו, אני לא אפגע. אומר לו, מושדה ופוס אותי בעדין. אומר לו, תשאל. אומר, איך זה יכול להיות שטות? יבסין בלשו, בן שלך, נוסע על מרצדס. המלינקי אותי נוסע על BMW. אמרה שאתה נוסע על וולבו. ואתה נוסע באוטובוס. איך זה יכול להיות? הוא אומר לו, אבאלה. אומר לו, זה יכול להיות. אומר לו, איך? אומר לו, להם יש אבא, לי אין אבא. להם יש אבא, לי אין אבא. אם היה לי אבא, הוא היה דואג לי. שאין אבא, אין מי שידאג לך יותר. שאבא הולך מכאן, אין מי שידאג יותר. כולם מדברים בפה, אני פה אחי, אני פה ברטוחה, ברטן, ברטישקי, ברטנה, כולם לפח. ביום של אמת, הברט היחיד, הברטושקה, הברטישקה היחיד, זה אבא. רק הוא שם בשבילך, תאמינו לי. לפעמים אני אומר, היה שווה לחזור בתשובה בשביל השיעורים האלה, תאמינו לי. אני מודה לכם ששמעתם אותי. אני מודה לכם שהקשבתם לי. סחבושי, תודה רבה שהזמנתם אותי. נתנאל, מקווה שסיפקנו את הסחורה. מקווה שחיזקנו את המשפחה. מקווה ששימחנו את האבלים. מקווה שמכאן יצא יותר טובים ומחוזקים. אני מודה לכם. אני מודה לכולם. תודה שהייתם, שמעתם, הקשבתם, שבאתם. שניפגש רק בשמחות. שנדע בשורות טובות, ישועות ונחמות. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ולפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.